שנמצאת פה בעיקר בזור, כרגיל הפעם ככה חוזרת לבצ'אטה, המקום שאני יודע שהתחילה בו, אני לא יודע אם היית פרצה לפני, אבל זוכר אותך עוד כשהדרכת בסטודיו ובאתי לשיעור, הכנסתי לתלמיד. באמת, הייתי בחורה, קצת יומה. טוב, אז צילי, המון המון מזל טוב, אנחנו מאוד אוהבים אותך. אתם מוכנים? אפשר להתחיל? יאללה, קצת עוד.